אישה גמרה ללוש את הבצק, היא מאוד עייפה, עכשיו הבצק מונח על הרצפה בתוך כזה קערה גדולה, היא שואלת האם היא יכולה לשבת, לקחת ולעשות הפרשת חלה בישיבה, או שהפרשת חלה צריכה להיות בעמידה דווקא. אומר אדמור הזקן בהלכות ציצית, בסימן ח' בסעיף ג' שאנחנו את ברכת השחיטה ואת ברכת הפרשת חלה מתירים לכתחילה בישיבה. אף על פי שברכת המצוות צריכה תמיד להיות בעמידה, אבל את אלה הקלנו, משום שהן לא כל כך חשובות. אתם יודעים למה הן לא כל כך חשובות? איזה מצווה יש לאכול בשר? איזה מצווה יש לך לאכול לזה? אתה לא חייב לאכול דבר שהוא מפרישים ממנו חלה. אתה אוכל, אתה תלוש בפחות מהשיעור, כאילו, מה הבעיה שלך? גם הוגות צריך להפריש את הפרשת חלה, אבל כאילו, אבל פחות מהשיעור, אתה לא חייב, אז זה לא נחשב מצווה חשובה, לכן אפשר לעשות אותו בישיבה. אישה לא זוכרת האם היא הפרישה חלה. מה היא צריכה לעשות? הפרחה פסוקה, להפריש בלי ברכה. שאלה נוספת, יש לי אישה שעשויה מקמח תירס וערבוב של קמח חיטה. קמח אורז עם קמח חיטה. האם עיסה כזאת היא חייבת בהפרשת חלה או לא? כלל ראשון, מה הם הדברים שחייבים בהפרשת חלה? רק עיסות כאלו שהם מחמשת מיני דגן. חמשת מיני דגן חייבים בהפרשת חלה. שאר הדברים לא חייבים. בנוגע לתירס, אני אבדוק מה, האם בשיעור אחוזים של של הקמח חיטה היה בו שיעור של הפרשת חלה, היה בו קילו 200 בלי ברכה, קילו 666 עם ברכה. ובאורז, לאורז יש דין מיוחד. כיוון שפת אורז זה פת שמסביעה, יש לה דין מיוחד בהלכה, שאם תואמים את הפת ויש לה טעם של חיטה, אז זה צריך להפריש חלה אפילו מהאורז, אפילו שמהחיטה יש פחות מכשיעור. זה מצטרף, זה חידוש גדול. שאורז מצטרף לדין הפרשת חלה. הלאה. יש לי, עשיתי עוגות מקמח מלא, עשיתי עוגות מקמח רגיל, אני רוצה להפריש חלה, אבל אני לא רוצה להרבב בין העיסות. על פי הלכה, אם אתה רוצה להפריש, אתה צריך שיהיה כמות על פי שיעור. ואם אין לך כשיעור, אז אתה צריך לחבר כמה עיסות ביחד ולהדביק אותם ביחד, שתהיו נושכות זה מזו, כדי שתוכל לחבר אותם. אבל אני לא רוצה שהם ינשכו אחת מהשנייה, כי זה עיסות שונות, עם תערובות שונות, עם כלל שונה, לא רוצה שהם יתחברו אחת עם השנייה. האם בכל זאת יש לי אפשרות להפריש חלה עוד לפני האפייה? איך? רק אם אני אשים אותם בתוך כלי, אז גם אם הם לא נוגעות אחת עם השנייה, ואפילו לא נושכות אחת מן השנייה, זה מצרף. זאת אומרת, הכלי מצרף לא רק דבר אפוי, אלא גם עיסה הוא מצרף, אלא שיותר מעודר שהם גם בתוך הכלי ינגעו זה בזה, ואז הן מצטרפות אחת עם השנייה בלי שום ספק. אה, זה עיסות אחת שונות באותו דבר. אה? זה עיסות שהן באותו דבר. כן, כי אם הן אותו דבר, תדביק אותן. אם, לא, אם אני ניסות קמח מלא, אבל יש כאן, אני משארת להפריש, לא יכול לחבר אותן באותו... לא, תמיד כדי להפריש ממשהו שהוא פחות ועוד משהו שהוא פחות, אתה צריך להדביק אותם זה בזה. אני רק סיפרתי את הסיפור, מדוע אתה לא מדביק? כי יש לך אינטרס לא להדביק, זה הבעיה. עשיתי עיסה שהיא מיועדת ללחם. צריך להפריש ממנה חלה. אחר כך החלטתי שאת העיסה הזאת אני עושה ממנה לביבות, סופגניות. היא לא תהיה ללחם. להפריש ממנה חלה או לא? עוד פעם, לשתי בצק כמו של חלות. בדעתי לעשות ממנו חלות. אחרי שהבצק תפח, אני אומר לעצמי, אני רוצה לעשות ממנו משהו אחר. לביבות זה מטוגן.
זה לא, מן הדין טיגון לא צריך הפרשת חלה. טיגון בשמן עמוק לא צריך הפרשת חלה. מן הדין, מעיקר הדין, דעת המחבר בטח. אז אנחנו, השח מחמיר אומר תעשה בלי ברכה על הלביבות. עכשיו אני רוצה לדעת, האם אני את הלביבות שאני אעשה, אני אעשה עם ברכה, כי הכוונה שלי הייתה לעשות מזה לחם, או שאני אעשה בלי ברכה, מכיוון שלמעשה, מה אני אעשה עם זה לביבות? שלביבות זה בלי ברכה. אז ההלכה אומרת, הכל הולך אחרי המחשבה שלך בשעה שלשת. אם בשעה שלשת חשבת שאתה רוצה לעשות מזה לחם, הרי זה יתחייב בהפרשת חלה עם ברכה. אם בשעה שאתה עשית את זה, אתה חשבת לעשות מזה לביבות, אז זה לא יתחייב עם ברכה. אז גם אם אחר כך תעשה מזה לחם ולא לביבות, תצטרך להפריש, אבל להפריש בלי ברכה. אז זה מעניין, זה הלכה מעניינת שהכל פה תלוי במחשבה של האדם. עשיתי עיסה רכה מאוד, כמו של בלינצ'ס, בלילה, כן, או של לחוך, או יש עוד כמה כאלה שעושים אותם מאוד מאוד, מאוד נוזלי. מה עוד? כן, לא, הבעיה שבפנקק, אני אעשה אותו גם כן עווה אחר כך. אני מבשל אותו עווה. לעומת הבלינצ'ס אני עושה אותו דק. לעומת הוואפל שאני עושה אותו דק. לעומת הבריקה, בריקה, יש משהו כזה? בריקה. איך קוראים לזה? בוריק, מה זה? תסבירו לי. בוריק, עלה פוליטאי, בריקה זה תוניזה. כן, פוליטאי. אוקיי, זה עלה... בינתיים הם מוכרים את זה בשוק. עלה דק. כן, עלה דק, עלה דק. ומה זה ארגול, ארגול? ארגול. עם א', ארגול, ארגול, ארגול. אז עכשיו, כל הדברים הללו, שני תנאים, חבר'ה, יש לנו תנאי. מופלטה, מופלטה זה תלוי איך אתה עושה אותה, זה מאוד תלוי. אני אומר את התנאים, אתה תגיד לי. אם זה גם שפיך ממש, והוא גם מאוד מאוד דק, אין לו הפרשת חלה. זה לא שפיך, זה לא, כי זה עושים אותו ככה, תגיד אותו על זה, זה המויצ'י גמור, אני מיראתי את זה. אני בכלל לא יודע מה זה, אז אני לא מתווכח. זה בצק, אתה מוציא עם סוכר, הוא לא שפיר במיליון אחוז, לכל השיטות. כי הם עושים אותו ככה, לוקחים אחווה, לוקחים אותו על הגז. אז חבר'ה, אז בואו נחלק את זה לשלוש דרגות, שיהיה לנו קל ואנחנו נזכור. כל דבר שהוא שפיך וגם אופים אותו דק, אין הפרשת חלה. כל דבר שהוא שפיך, אבל עושים אותו עווה, זה מחלוקת. מחלוקת, מפרישים בלי ברכה. כל דבר שהוא עווה, ניסה עווה, צריכים להפריש בו. זה נוגע לברכת הנהנים גם? זה שייך לברכת הנהנים, זה דומה לברכת הנהנים. כן, כן, נכון. אז רגע, הפנקייק לפי שיטתך ומפרישים בלי ברכה? בלי ברכה, כן. עכשיו, זה הקרפים האלה, הדקים. לא משנה איזה כמות אתה מכין, תתחיל ג'ארה של... מה זה משנה, אבל זה בסופו של דבר תמיד היה בלילה רכה, והיה גם באפייה שלו, מה שאתה עושה, את הדיגון, מה שעושים שם, זה היה דק. זה התנאים, שלוש דרגות יש לנו. ולכן, אם אני... בוא ננסה לחשוב עכשיו על עוגת טורט. כאילו כזה ששופכים, שופכים לה... זה עווה. עוגה בחושה. זה עווה. אז לכן איך עושים הפרשה, עם ברכה או בלי ברכה? בלי ברכה. בלי ברכה לפי הכלל הזה. כן, אתה יכול גם לפני, אבל... עם מנייר כסף, אתה שם בתוך נייר כסף. הבלילה נוזלית. כן, כן, הבלילה נוזלית, אבל זה עווה, אז בלי ברכה, כן. יכול גם לפני, אני ראיתי אנשים שעושים את זה. על איזה כמות הרב? ברור שאנחנו מדברים על כמות. כאילו, הוא עושה כמה עוגות. בשבעה, בשבעה, הם מכינים לנו כזה עוגה. בטח, מה? זה בגש, הוא עזור איתך את זה. הרב, ברך בערב שבת, או בשבת בבוקר, מזונות. לא עשתה המוציא, יצא ידי חובת סעודה. כן. יצא? יצא. אה, יצא.
אני מספיק עוד לזה, לא, אני אגיד לך מה. אנחנו למשל רק אוכלים קובה בערב שבוע. אני לא עושה אמוציה, אני אוכל קובה בלי... קובה באורז, בלי אמוציה. בוא, אני אגיד לך משהו. אני רק אוכל קובה בערב שבוע, אז אני לא עושה אמוציה. אליהו תסביר לו שיותר מעודר תמיד זה לעשות אמוציה. אני אומר, אבל לא תמיד כל אוכל מסתדר אמוציה. לא, אבל כביצה, כביצה תאכל, קצת, קצת, אפילו קצת, קצת תאכל. הלאה, חבר'ה, התקדמנו. אני עובר לחלק השלישי, מרנן ורבנן, גמרתי תורת הארץ. גמרנו תורת הארץ.